הוא חשב שהוא מונוטוני ושהחיים מסודרים, הוא לא הבין את זה כמוני, הסתגר בחדרים. הוא רצה להרגיש כנוע, ראה בשדות זרים וחישב כל השבוע את הסודות והשקרים. הוא אוהב אותה בדרך שלו, אף פעם לא אומר שכן, אפילו לא אומר שלא. הוא בחר להיות מונוטוני לפי ספר החוקים, ולמרות שרצה כמוני הוא בחר במרחקים. שכמעט היה בדרך לחתונה ילדים, בית וגינה, כשהבין שהכל בערך הוא שוב פגע בלי כוונה. שלום.